ביחס לבד. אתה צודק. אז מה זה אומר? איזה עוד שתי אופציות יש לנו? רק שחלק צודק, הקבוצה הזאת צודקת, הקבוצה השנייה טועה או ההפך. נכון, אבל יש עוד, אוקיי, ויש עוד שתי אופציות. אופציה נוספת אומרת שכולם רק צודקים וכולם רק טועים תמיד בו זמנית. זה גם אופציה. היא לא הגיונית, אבל זה אופציה. יש אופציה שיבוא יום שכל האנשים בעולם, אתה תחשוב שהם הכי חכמים בעולם והכי טיפשים בעולם תמיד. באותו סיבות, באותה היבטים, באותו דבר. לא שהם גם טיפשים וגם חכמים. הם גם רק חכמים והם גם רק טיפשים. הם גם שיא הטיפשות וגם שיא החוכמה, תמיד. תמיד במאה אחוז. כאילו גם כל מה שאתה תראה בעולם יראה לך כחוכמה וכטיפשות בו זמנית, תמיד. זאת גם אופציה. כן. יש עוד אופציה נוספת, אבל אני אחדד לך, זה לא שאתה חושב שאתה רואה משהו ואתה אומר, אוקיי, החלק הזה שלא חכם והחלק הזה שלא טיפש. לא. אבל זה הוא גם חכם ולא טיפש. לא. כל מה שאתה רואה זה חוכמה וכל מה שאתה רואה זה טיפשות, תמיד. זאת גם אופציה. רגע, זה אופציה שלי לפני שנייה הוזכרה. כן, כן, אבל אני אומר, אבל אני מחדד שזה לא מצב שאתה רואה בכל דבר את החוכמה שלו ואת הטיפשות שלו. אתה כל דבר שקיים, אתה רואה שהוא רק חכם ואתה רואה שהוא רק טיפשי. אתה יודע מה ההבדל? שלא תחשוב שיש מצב שבו אתה אומר, אז כל דבר אני מבין שהוא גם חכם וגם טיפשי. לא. יש מצב שכל מה שאתה רואה, אתה מבין שהוא רק חכם ורק טיפשי, בו זמנית. ויש עוד אופציה נוספת, שמה היא אומרת לך? יש אופציה ששווים, נכון? יש לי כרגע שלוש אופציות, או ארבע אופציות. ארבע אופציות כרגע יש לי. אופציה שנגיד, אלה צודקים ואלה טועים. ההפך שלה זה אופציה שנייה. והאופציה השלישית, ששווים נגיד, שווים. אז למה שווים? או שכולם חכמים, או שכולם טיפשים, כבר לא משנה. כולם שווים באותה בעלה. רגע, אם אני אומר שכולם... לא, השאלה היא איך אתה חווה את הדברים, שכל הדברים בעולם לחוכמה, שכל הדברים טיפשות. יש אופציה נוספת, שאתה לא מבדיל בין חוכמה לטיפשות. רגע, זה האופציה שדיברת רק, שגם... יש אופציה שאתה לא מבדיל בין חוכמה לטיפשות. זה האופציה הזאת שדיברת עליה? לא, זה דומה לזה, זה לא בדיוק אותו דבר. יש אופציה שאתה לא מבדיל בין החוכמה לטיפשות, כי חוכמה וטיפשות זה ביחס לחוכמה, זה ביחס לטיפשות, טיפשות זה ביחס לחוכמה, וחוכמה וטיפשות זה ביחס ל... רגע, טיפשות ביחס לחוכמה וההפך, נכון? וחוכמה וטיפשות ביחס למה הם? ביחס ל... לטיפשות בחוכמה. לא. המושג, ההפרדה שבין החוכמה לטיפשות ביחס למה היא? ביחס לשווים. שהם שווים. איפה הם שווים? איפה הם שווים? הם שווים... במקום שנקרא אין שכל. במקום של אין שכל, אין חוכמה וטיפשות. כן שכל, מה שהיה חוכמה וטיפשות? כל הרעיון של חוכמה וטיפשות, מה זה חוכמה? מה זה חוכמה? מבנים, לא מבנים. מה זה חוכמה? הגדרות. מה זה אומר? לא, חוכמה. מי מחליט מה זה חוכמה ומה זה טיפשות? למה לזה קוראים חוכמה, לזה קוראים טיפש? מי מחליט? השכל. לפי מה הוא מחליט? לפי מה השכל אומר לך, זה נראה לי חכם, זה נראה לי טיפש. לפי האקסיומת של השכל נראה לי. מה זאת אומרת? לפי צורת חשיבה,
בצורת החשיבה אפשרית. תסביר. לפי מורכביות של החשיבה או משהו כזה. מה גורם לכך? מה קנה מידה כאילו? בדיוק. מה גורם לכך שדברים מסוימים יראו בעיניך כחכמים ודברים אחרים יראו בעיניך כטיפשים? אני חושב, נראה לי מורכביות של מבנים שכליים. באמת? אז מה הדבר? נראה לי, זה רמת... מה, מורכבות שבדבר? לא יכול להיות פתרון פשוט שהוא מאוד חכם, ופתרון מאוד מורכב שהוא טיפשי. יש דברים מורכבים שהם טיפשיים. יש בן אדם מתוסבך בצורה מאוד מורכבת, אבל הוא טיפש. יש בן אדם שאין לו שום בעיות והוא חכם. מה, עצם המורכבות היא מחליטה אם הוא טיפש או חכם. הטוב בערב? אני שואל אותך, אתה עכשיו מביא לך שני אנשים, אתה אומר, זה חכם, זה טיפש. איך אתה מחליט? יש עניין אחד, יש מרכיב אחד שאני עכשיו מדבר עליו. זה מרכיב של חכמה. זה מרכיב של יכולת חשיבה. לפי מה אתה מחליט על דבר מסוים אם הוא חכם או טיפש? תראה, רגע שנייה. יש את המרכיב הזה, ויש אחר כך עוד מרכיב של... אני לא חושב שזה... אני עכשיו אומר לך שני ספרים, אתה אומר לי זה נראה לי חכם, זה נראה לי טיפשי, אוקיי, לפי מה? מה אתה מגדיר כחכם ומה אתה מגדיר כטיפש? כשאתה אומר זה חכם, אתה מתכוון לנו ולא טיפש, אתה אומר זה טיפש ולא חכם. אבל כשאתה אומר זה חכם ולא טיפש או זה טיפש ולא חכם, לפי מה אתה מחליט שהוא חכם או טיפש? כרגע אני יכול לדבר לך על שני מדדים. מדד אחד זה מדד של המורכבות. שמה זו? שמה הוא אומר? שככל ש... שהוא יכול לספוס דברים מורכבים, אז הוא... אני רוצה לתלבר את המורכבות של המבנים שכליים מורכבים, אז הוא כן. אז הוא? נגיד, העמקה, אז הוא יותר, יש לו, הוא יותר בעל שכל, נגיד. הוא יותר חכם. אבל לא יכול להיות שהוא יותר טיפש. אבל לא יכול להיות שהוא יותר טיפש. לא יכול להיות שבגלל שהוא כל כך מתוסבך עם עצמו, הוא עושה דברים מורכבים וחכם, הוא מחשב את הפתרון. אני מבין את זה, מה? ה? בסדר, אבל החכם גם צריך לדעת את ה... נגיד, בדברים שיש בהם מורכבות. החכם צריך להיות חולה. לא, אבל דברים שיש בהם מורכבות. יש עוד מדד. זה מדד אחד. למה? בוא נדבר על המדד הזה, אם הוא נכון או לא נכון. כן. עכשיו אני אביא לך שני רעיונות. איך אתה יודע על הרעיון הזה אם הוא חכם או טיפשי? אני חושב ברמת העמקות שלו. מה זאת אומרת? אתה מודד כמה הוא מורכב? בוא, אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו אתה שואל מישהו, איפה מדליקים את האור? נגיד שיש חדר חשוך, איפה מדליקים את האור? אומר לך, תלך שני צעדים, תושיט את יד ימין, תרים, ידלק אור. יש אחד אחר, אתה אומר, איך מדליקים את האור? אומר לך, תקשיב, תעשה ככה, תמחק כף וידלק האור. מי הביא פתרון יותר מורכב? כאילו עכשיו לך, מי פה החכם ומי פה הטיפש? ויש אחד אחר שאומר, תקשיב, אתה צריך ללכת שלושה סיבובים במקום, לעמוד, לקפוץ, לרדת, זה, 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 ואז ידלק האור. ויש אחד אומר, תקשיב, אתה בכלל לא צריך אור. תפתח את העיניים, תראה שיש אור. ואיך אתה מחליט מי מהם חכם ומי מהם טיפש? לפי מה? בוא נגיד שכל מה שהם אמרו לך זה הכל עובד, נגיד. בדוגמה הזאת? אתה הולך ברחוב, אתה שומע שני אנשים מתווכחים על משהו. אחד אומר, צריך להפציץ את עזה? אחד אומר, לא צריך להפציץ את עזה. אתה אומר, זה חכם, זה טיפש. לפי מה החלטת שהוא חכם והוא טיפש? אולי הוא טיפש והוא חכם. אולי שניהם טיפשים, אולי שניהם חכמים.
לפי מה החלטת? אולי כולם טיפשים ויש אמת שאף אחד לא יודע אותה, ואולי כולם חכמים ויש שקר שאף אחד לא יודע אותו. זה גם אופציה של כולם חכמים. יכול להיות שכולם חכמים כי כולם חושבים בצורה נכונה, ואף אחד לא חושב בצורה טיפשית שהיא קיימת, אבל אף אחד לא חושב לפיה. יכול להיות שכולם טיפשים כי אף אחד לא חושב בצורה רחמה שהיא קיימת, ואף אחד לא חושב עליה. אבל כן יכול להיות שכולם חכמים או טיפשים, אבל כשאתה אומר, אתה עכשיו שומע שני אנשים מתווכחים, אתה אומר, הוא חכם או טיפש? אחד נגיד אומר לך, נגיד שעכשיו יהיה מתן תורה, אחד אומר לך, זה אלוהים מדבר איתך, ואחד נגיד לך, לא נכון, אתה סתם צלילים. זה חכם, זה טיפש. איך אתה מחליט זה חכם וטיפש? לפי מה? אתה מבין מה אני שואל? כן. אתה מבין לשאול, לפי מה אתה מחליט אם זה טוב או רע? זה דומה לזה. זה דומה, איך אתה יודע? זה טוב, זה רע. איך החלטת שזה טוב וזה רע? לפי מה החלטת? ובוא נלך לחכם וטיפש. אתה תראה שזה בסוף, אתה תראה בסוף, בסוף תהיה יותר חכם. אוקיי, מה זה חכם? מה זה חוכמה? איך אתה מחליט על משהו אם הוא חכם או טיפשי? אם הוא עושה, אם נגיד... אמרת לפי מורכבות. כן, זה גם הדת. שמה אומר המדד הזה? המדד הזה ש... מה ההפך של מורכבות? פשטות. נכון. ואיך יודעים הוא חכם או טיפש? לפי פשטות או לפי מורכבות? מה, לפשטות אין יתרונות, רק למורכבות. יש יתרונות בפשטות. אז איך אתה מחליט? כשאתה שומע רעיון, איך אתה מחליט האם הרעיון הזה הוא חכם כי הוא מורכב, או האם הרעיון הזה הוא טיפשי כי הוא מורכב? אתה יכול להגיד, הוא אמר משהו פשוט, זה יותר חכם מהוא שהביא מלא פתרונות מורכבים. לפשטות יש את היתרונות שלה, ולמורכבות את היתרונות שלה, נכון? נכון. אז מישהו אומר משהו שהוא נשמע לך מורכב, אתה יכול להגיד, תראה את הטיפש הזה, יש פתרון פשוט. אתה יכול להגיד, לא, תראה את החכם הזה, תראה איזה פתרון הוא הביא. אני מבין שכאילו, זה שיש לי יכולת... זה בעצם כמו לשאול... יכולת מורכבות, יש לו גם יכולת פשוט. באמת, באמת. יש אנשים שהם לא יכולים לעשות דברים פשוטים. אין להם אפשרות לשכל פשוט. בכלל כל הזמן מסמכים. אתה בוא ללך ישר, הוא לא יכול ללכת ישר. צריך ללכת במעגלים ואז הוא מגיע. בסוף הוא טיפה על זד הצידה. לא, אני מדבר לא נכון. לא נכון, יש אנשים שלא מסוגלים לחשוב בצורה פשוטה. קח אותך לדוגמה. אתה מאוד חכם לחשוב בצורה מורכבת, אבל אתה אין לך מספיק שכל לחשוב בצורה פשוטה. אם היית חושב בצורה מאוד פשוטה, לא הייתה שום שאלה בכלל. היית שרוא את הדברים עכשיו, אבל לא הייתה שום שאלה, אבל אתה תמיד מרכיב, מספך, יש, אין, סיפורים. זה כמו לשאול, איך אתה מחליט על משהו אם עומד או שקר? זה דומה לשאלה הזאת. זה כמו לשאול איך אתה מחליט על משהו אם הוא יהיה שואל. שים לב, השאלה לפי מה אתה מחליט אם זה חכם או טיפש. זה כמו השאלה לפי מה אתה מחליט אם זה אמת או שקר, זה כמו השאלה לפי מה אתה מחליט אם זה טוב או רע, זה כמו השאלה לפי מה אתה מחליט אם יש פה פיל או אין פה פיל. אותו שאלה. אבל, אז בוא נחזור, אתה שמעת מה אמרתי? כן, כן. עכשיו בוא נעשה עכשיו, לפי מה אתה מחליט על משהו אם הוא חכם או טיפש? זאת אומרת, איזה דבר חכם, איזה דבר טיפשי, איך אתה מחליט? ביחס למה זה החכם והטיפשי? ביחס, קודם כל, אם זה נכון או לא נכון, קודם כל. אוקיי, אוקיי. נו, כשמישהו אומר משהו, אתה בודק אם זה נכון או לא נכון. נכון. אם יש שני דברים שנראים לך נכונים, איך אתה יודע אם זה חכם או טיפש או טיפשי? זהו, אז ברגע שהם נכונים, אז אני בודק את הרמה שלו. אוקיי, אבל בוא נלך אחד אחר, אבל לפי מה אתה מחליט אם זה נכון או לא נכון? לפי... איך אתה יודע? נגיד שאתה אומר על משהו... לפי הלוגיקה... נגיד שאתה אומר על משהו שהוא לא נכון, נגיד שאתה אומר על משהו שהוא לא נכון. אבל יש מישהו שחושב שזה כן... לפי חוקי השכל, לפי חוקי... רגע, נגיד שאתה חושב על משהו שהוא לא נכון. אבל בו זמנית יש מישהו שחושב שזה כן נכון. אז
איך אתה יודע שמה שאתה חושב שזה נכון, שזה נכון? אולי הוא שחושב... אתה מישהו אומר משהו, ואתה אומר לו לא נכון. איך אתה יודע שזה לא נכון? אולי זה כן נכון ואתה מבולבל. המשוגע אומר משהו, ואתה אומר לו לא נכון, אתה טועה. איך אתה יודע שהוא טועה? אתה אומר, לא, זה משוגע, זה משוגע, הוא לא מבין, הוא משוגע. איך אתה יודע? אולי אתה משוגע, והוא מבין, ואתה ברוב השיגעון שלך אומר שהוא משוגע והוא יותר חכם ממך ויותר חכם מכל האנשים בסביבה. יש לו חוקי המציאות וחוקי הלוגיקה. אבל גם הוא חושב שהוא, גם הוא מסכים לחוקי המציאות והלוגיקה, רק שהוא אומר שהוא רואה את זה אחרת. או שהוא חושב שחוקי המציאות והלוגיקה אחרים. אבל הוא עדיין אומר את דעתו, נכון? אתה בא לשכנע אותו, אומר לך לא נכון, לא מסכים איתך. אומר לך טענה הפוכה שאתה לא תופס אותה. ולפי מה אתה מחליט, מה חוקי הפיזיקה ומה חוקי הלוגיקה? מי מחליט מה החוקים? אתה תחליט את החוקים? אתה יודעת מה שאלתי? כן. אתה אומר, אני מחליט שזה טיפשי כי זה לא מסתדר עם חוקי הלוגיקה. מי מחליט מה חוקי הלוגיקה? אתה תחליט. לפי מה אתה מחליט מה חוקי הלוגיקה? ומי אומר שאתה מבין את חוקי הלוגיקה? ומי אומר שחוקי הלוגיקה... שאתה חושב שהם לא תואמים איזה רם, שהם באמת לא תואמים איזה רם. אולי הם כן תואמים ורק אתה לא רואה את ההתאמה. הבנתי, בוא ניקח דוגמה נגיד. משהו שקראתי. משהו שקראתי, אבל אתה חושב שהוא טיפשי או חכם? חכם אני חושב. אוקיי, למה אתה חושב שהוא חכם? מה פירוש חכם? מה זאת אומרת חכם? יכול לשאול על כל הדיבייה, יכולת הבנה, יכולת שליטה על המציאות, איך המציאות. אבל למה אתה חושב שזה חכם? רגע, בוא ניקח דוגמה נגיד את הדוגמה הזאת. נגיד, במה תלוי, האם יש גורם מסוים שקובע שאפשר לדעת אותו ואפשר לשלוט עליו, על המין של הילד, מזכרי או נקבי, נגיד דוגמה. ומה זה תלוי? או נגיד תסמונות, מחלות מסוימות. בוא נגיד שמישהו אומר שאם אתה עושה... חכו, עצו בדיוק את הבעיה, נגיד. בעיני כאילו זה דבר חכם. אולי... המדענים האלה שחקרו ומעצו בדיוק... כולם מסכימים על זה? שכן, מה שאני יודע. אם כולם מסכימים על זה, אין שאלה. לא, מה זה כולם מסכימים? אחרי שהמציאו את זה, אחרי שגילו את זה. אבל בוא נניח שיש... אחרי שגילו את זה. שזה חכם. אולי זה טיפשי, אולי זה לא נכון בכלל, רק אתה חושב בטעות שזה נכון. זה מודל שעובד בפועל. עובד בפועל או שאתה חושב שהוא עובד בפועל? עובד בפועל או שאתה חושב שהוא עובד בפועל? אני חושב שעובד בפועל, בסדר. אז איך אתה יודע שזה נכון? אולי הוא לא נכון, רק אתה חושב. גם המשוגע אומר לך, זה עובד בפועל, זה עובד בפועל. אתה אומר לו, לא, זה לא עובד. אומר לך, מה זאת אומרת? אני בדקתי וזה עובד. אתה אומר לו, לא, זה לא עובד. אתה רק מבולבל. אומר לך, מה בולבל? אתה מבולבל. בבית המשוגעים יש אנשים שיגידו לך שזה עובד בפועל על כל דבר שתרצה. על שדים, על רוחות, על קמעות, על רמנים, על הכל. וכך זה עובד בפועל. על הכל יגידו לך עובד בפועל. על כל מה שאתה רוצה, יש מישהו שיגיד לך, אני בדקתי וזה עומד בפועל. הוא אומר לך, אני לא סתם מדבר איתך, זה התגלית החדשה, אתם לא מוכנים לראות את האמת, אתם רק לא יודעים שזה ככה, יש לכם מזה, וזה עומד בפועל. יש מלא דברים שאנשים יגידו לך, זה עומד בפועל, ואתה תגיד, עזוב, זה משוגע, זה לא עובד ולא כלום, רק חושב שזה עובד. הוא רק משלה את עצמו שזה עובד. הוא אומר לך, לא, זה עובד. אתה אומר, לא, לא, זה לא עובד, רק חושב שזה עובד. אמת עובדתית. יש כאלה. אז איך אתה יודע שכשאתה אומר על משהו זה עובד בפועל, איך אתה יודע שזה עובד בפועל? אולי זה רק אתה חושב שזה עובד בפועל? וגם איך אתה מחליט על משהו אם עובד בפועל או לא? זאת אומרת, לפי מה שאני רואה, איך אתה מחליט אם זה נכון או לא? אולי מה שתורה מתעתע אותך. אולי אתה כל כך מסומם שאתה מדמיין דברים מסוימים שהם לא נכונים בכלל.
הם לא נכונים בכלל. אבל בוא נלך, משהו יותר פשוט קצת. נגיד שאתה קורא עיתון, שתי דעות, אחד אומר כבעד, אחד אומר נגד. אתה אומר, זה חכם, זה טיפש. לפי מה אתה מחליט שזה חכם וזה טיפש? אבל אתה קורא ספר, אתה קורא פסוק בתנך נגיד, אתה קורא שני פירושים. אתה אומר, זה פירוש חכם, זה פירוש טיפשי. יכול להיות כזה מצב? לפי מה החלטת שזה פירוש חכם וזה פירוש טיפשי? מה? מה עומד מאחורי ההחלטה, זה חכם וזה טיפש? שיש כל מיני שכבות נראה לי זה כאילו זה מושתת על כל מיני דברים לא הבנתי, עכשיו אתה לוקח אני חושב שזה מושתת על כל מיני דברים תקשיב, עכשיו אתה קורא את הספר להיות אלוהים באים שני אנשים מפרשים לך פירוש איך אתה מחליט אם הפירוש הזה חכם או טיפשי? לפי הידיעות שלי, לפי ה... ואיך אתה מחליט אם הם חכמות או טיפשיות? ואיך אתה מחליט אם הם חכמות או טיפשיות? מה? ואיך אתה מחליט אם הם חכמות או טיפשיות? אולי אתה כל כך טיפש, וכל הדעות שאתה יודע, אם זה מסתדר עם מה שאתה יודע, סימן שזה הכי טיפש בעולם. כמה משוגע באמת משוגעים, הוא אומר, כן, אבל מה שאני אומר, זה נכון. אומרים לו, לא, אתה משוגע, אם אתה מבין אותו, כנראה שזה לא נכון. אם היית מכיר בכך, אם, אני לא אומר שזה ככה, אבל אם היית מכיר בכך שאתה משוגע, אז אם מישהו היה אומר משהו שנראה לך הגיוני, היית אומר, לא, לא, הוא טיפש. יש לו משהו לגיוני, אתה אומר, זה אולי הוא חכם. אתה אומר, לא, אם זה מסתדר עם מה שאני חושב, כנראה שזה חכם. אולי לא, אולי מסתדר עם מה שאתה אומר, זה כנראה זה טיפש. מה זה חוכמה? מה זה חוכמה? שאומר משהו שהוא חכם, מה זה חכם? יש מדד של חכם שנגיד שהוא שההחלטות ש... שלא נראות חכמות. יש לו שיקול דעת. שיקול דעת. עכשיו, למה אתה אמרת משהו טיפשי? כי שאלתי אותך מה זה חכם, אמרת לי מי שחושב ושיקול דעת. אבל לא אמרת בזה כלום. לא, כי זה לא מעדד אתה לא אמרת בזה כלום, שיקול דעת, אבל שיקול דעת וחוכמה זה אותו דבר. נכון, נכון, נכון. זה כלום לך, מה זה חכם? שיקול דעת. לא, נכון, נכון. נו, אז זה לא אומר כלום. אז לא אמרת בזה כלום, כי מי מחליט שזה שיקול דעת? אולי זה חוסר שיקול דעת. אתה מבין? לא אמרת כלום בזה. נראה לי יש כאילו בסיס, בסיסי חשיבה שלי, שעל פי זה, על פי זה אני מחליט, יש רמה של נגיד אני רגיל. עכשיו אתה לוקח עיתון, עכשיו אתה לוקח פירוש, מישהו אומר לך פירוש ופירוש, לפי מה אתה מחליט אם זה פירוש חכם או טיפשי? לפי המטען שיש לי. איזה, מה זאת אומרת? עושים איתן ידע, הבנה, ניסיון וכו'. אם עכשיו אני אגיד לך, תדפוק את הראש בקיר. לא, מישהו יגיד לך, אתה תעשה את זה? לא. למה לא? אני אגיד לך, אבל אני אמרתי לך לעשות, מה תגיד לו? אבל זה טיפשי. אם אני אגיד לך, תקשיב, אם תעשה משהו מסוים, תקבל משהו שאתה רוצה, אתה תעשה, כי זה משהו חכם. נכון. אבל לפי מה החלטת שזה טיפשי וזה חכם? אולי ההוא שמע לך, תדפוק את הראש בקיר? אולי זה הדבר הכי חכם ששמעת אי פעם כל חייך ואתה היה כל כך טיפש שאתה לא מבין שזה חכם. אם עכשיו שאני צריך לדפוק את הראש בקיר, לדפוק את הראש בקיר לא תדפוק, נכון? עכשיו, למה? כי זה נראה לך טיפשי. נכון. אבל אולי זה כל כך חכם ואתה לא מבין את החוכמה שבזה. תיאורטית או מעשית? מעשית. לא תורתית, מעשית.
מה עשית, נגיד, לפי הכלים שיש לי, נגיד? תן לך דוגמה, נגיד שאתה עכשיו רוצה לצאת מהחדר, דוגמה, איך אתה עושה את זה? דרך הדלת, נכון? ואולי אתה צריך לעשות את זה דרך הקיר. זה נגיד הרגיל, אני הרגיל, או הרגיל, ניסיון. בוא ננתח את זה. כן. עכשיו אתה רוצה לצאת מהחדר, איך אתה עושה את זה? לחלילת. אולי דרך הקיר. עכשיו תגיד לי שזה טיפשי. זה טיפשי, אבל למה דרך הדלת? למה דרך הקיר, נכון? כן. בוא תנסה לחשוב למה דרך הקיר. חשבת קצר, משהו. מה? למה יכול להיות לא סיבות דרך הקיר או דרך הדלת? השאלה. איזה היגיון יש בלצא דרך הקיר? טוב, אבל איזה היגיון, אבל אי אפשר לצא דרך הקיר. אם אני אצא דרך הקיר, אני אפצע, נכון? נכון. אולי, אם אתה עכשיו תעמוד ותנסה לצאת דרך הקיר, אתה לא תצליח, נכון? אבל אולי אם אתה תעמוד פה שלושה ימים, ותנסה לצאת שלושה ימים דרך הקיר, אולי פתאום יפתח הקיר לשתיים, ולא רק שאתה תצליח לצאת דרך הקיר, אתה דרך הקיר הזה תעבור ליקום אחר, ליקום מקביל, ושם כל רצונותיך יתמלאו. יכול להיות, תיאורטית, אם אתה עכשיו יוצא מהחדר, דוגמה, נגיד הצעת, אז השגת את המטרה לצאת מהחדר, אבל עדיין נשארת עם חסרונות אחרים, כי עכשיו אחרי שאתה יוצא מהחדר, אתה צריך להגיע לפה, וצריך ככה, וצריך ככה, זה אף פעם לא נגמר. אתה רוצה שמה שאתה צריך לעשות, לנסות לצאת דרך הקיר, ותתעקש על זה, שלושה ימים ושלושה לילות, תתעקש לצאת דרך הקיר, רק דרך הקיר, תשים ראש, ראש ככה, עוד, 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 או תחפש את הדרך לצאת דרך הקיר, ואם תצליח לצאת דרך הקיר, זה ייתן לך פריצת דרך שאתה גם תדע, כאילו, אם תצליח לצאת דרך הקיר, זה גם ייתן לך את האפשרות מהקיר לצאת לכל מקום שתרצה. אתה תוכל להגיד, נגיד, אני עכשיו רוצה בסין, דרך הקיר ולצאת לסין. כשאתה רוצה דרך הדלת, אתה יכול לצאת רק החוצה. עכשיו, ואז אתה צריך מפה לצאת דרך הדלת הנוספת, ודרך הדלת הנוספת, וללכת ולסוע ולהגיע. אבל אני אומר לך שמי שיכול לעבור דרך קיר, הוא גם יכול מהקיר להגיע לכל מקום שהוא רוצה בלי להתאמץ. אתה אומר, לאיפה אני רוצה להגיע? לסין. אוקיי. איפה יש פה קיר קרוב? הנה, אני עובר דרכו בסין. כאילו, אתה נכנס, יוצא מפה, ויוצא בצד שלי. כמו בסרטים. יש לך כאילו משהו שאתה נכנס, אתה יוצא בעולם אחר, במקום אחר בכלל. עכשיו, למה אתה לא מגלה את הדרך הזאת איך לעבור מפה למקום אחר? כי אתה אין לך אמונה, אתה אומר, לא, אי אפשר לעבור דרך קיר, אי אפשר, אני יכול רק לצאת מהדלת. אז תצא מהדלת ותלך את כל הדרך. אבל יכול להיות אולי שאולי דרך הקיר תקבל איזה... אולי יש בזה שכל כל כך גדול. אז למה זה נראה לך לא חכם לצאת דרך הקיר? עכשיו בוא נניח, אתה הבנת מה היתרונות שיכול להיות בלצאת דרך הקיר? עכשיו, בוא נניח שהייתי אומר לך מה היתרונות ולא היית מבין את היתרונות האלה, הייתי אומר לך, כי אם אתה יוצא דרך הקיר, אז אולי הייתי מתחיל לדבר איתך בג'יבריש, שאתה לא מבין מה אני אומר. היית אומר, זה טיפשי, זה מה, זה משוגע, הוא אומר לצאת דרך הקיר ומדבר איתי בג'יבריש, לא מבין אותו בכלל. אבל אולי הוא כל כך חכם שהוא מדבר איתך בשפה כל כך מתוחכמת, שהוא מגלה לך את כל סודות העולם, ואתה רק לא מבין אותם, ואתה חושב שהוא טיפש, אבל אולי הוא הכי חכם שהיה אי פעם בעולם. אני עכשיו לוקח אותך לבית משוגעים, דוגמה. אתה רואה אנשים, אתה חושב שהם משוגעים או חכמים? מה אתה חושב? למה? למה? לפי מה אתה מחליט אם זה חכם או טיפש? אתה רוצה לחשוב על זה? תקשיב. אני אסביר לך עוד דבר, תקשיב, יש פה שתי שאלות, שאלה אחת, לפי מה אתה מחליט מה לעשות ומה לא לעשות?
זה שאלה אחת. אבל אני לא שואל לפי מה אתה מחליט אם לעבור דרך הדלת או דרך הקיר. אני לא שואל את זה. אני שואל שאלה אחרת. אני שואל לפי מה אתה מחליט שלעבור דרך הדלת זה חכם ולעבור דרך הקיר זה טיפש. אתה הבנת מה שאלתי? אתה מבין את השאלה? זו שאלה אחרת. זה לא למה אתה לא עובר דרך הקיר. זה למה אתה חושב שלעבור דרך הקיר זה טיפשי. אתה מבין את הכוונה? לנסות לעבור אולי. כן. למה אתה חושב שלנסות לעבור דרך הקיר גם כשאתה לא מצליח?